ועשית טוב ובוא וחושך על פני תהום ורוח אלוהים מרחפת על פני המים ויאמר אלוהים יאור ויאור וירא אלוהים את האור כי טוב ההבדל אלוהים בין אור ובין החושך ויקרא אלוהים לאור יום ולחושך קרא לילה וירא בבוקר יום אחד ויאמר אלוהים יהי רקיע בתוך המים ומבדיל בין מים למים ויעש אלוהים את הרקיע והבדיל בין המים אשר מתחת לרקיע ובין המים אשר מעל הרקיע ויהי כן יקרא אלוהים לרקיע שמיים ערב ובוקר יום שני ויאמר אלוהים יקבעו המים מתחת השמיים אל מקום אחד ותראה יבשה ויהי כן ויקרא אלוהים ליבשה ארץ ולמקווה המים קרא מים וירא אלוהים כי טוב ויאמר אלוהים תדשא הארץ דשא עשב ומזריע זרע עץ פרי עושה פרי למינו אשר זרעו בו על הארץ ויהי כן ותצא הארץ דשא עשב מזריע זרע למינהו ועץ עושה פרי אשר זרעו בו למינהו וירא אלוהים כי טוב וירא בבוקר יום שלישי ויאמר אלוהים יהי מאורות ברקיע השמיים להבדיל בין היום ובין הלילה והיו לאותות ולמועדים ולימים ולשנים ולמאורות ברקיע השמיים להאיר על הארץ ויהי כן ויעש אלוהים את שני המאורות הגדולים את המאור הגדול לממשלת היום ואת המאור הקטון לממשלת הלילה ואת הכוכבים ויתן אותם אלוהים ברקיע השמיים להאיר על הארץ ולמשול ביום ובלילה ולהבדיל בין האור ובין החושך וירא אלוהים כי טוב וירא בבוקר יום רביעי ויאמר אלוהים ישרצו המים שרץ נפש חיה ועוף יופף על הארץ על פני רקיע השמיים ויברא אלוהים את התנינים הגדולים ואת כל נפש החיה ארמצת אשר שרצו המים למיניהם ואת עוף כנף למינהו וירא אלוהים כי טוב ויבדל אותם ויברך אותם אלוהים לאמור פרו ורבו ומילאו את המים בימים ועוף ירב בארץ וירא בבוקר יום חמישי ויאמר אלוהים תצא הארץ נפש חיה למינה בהמה ורמס וחייתו ארץ למינה ויהי כן ויעש אלוהים את חיית הארץ למינה ואת הבהמה למינה ואת כל רמס האדמה למינהו וירא אלוהים כי טוב ויאמר אלוהים נעשה אדם בצלמנו כדמותנו וירדו בדגת הים ובעוף השמיים ובבהמה ובכל הארץ ובכל הרמס הרומס על הארץ ויברא אלוהים את האדם בצלמו בצלם אלוהים ברא אותו זכר ונקבה ברא אותם ויברך אותם אלוהים ויאמר להם אלוהים פרו ורבו ומילאו את הארץ וכבשוה ורדו בדגת הים ובעוף השמיים בכל חיה הרומסת על הארץ ויאמר אלוהים הנה נתתי לכם
את כל אסף זורע, זרע אשר על פני כל הארץ, ואת כל העץ אשר בו, פרי עץ זורע זרע, לכם יהיה לאכלה. וכל חיית הארץ ולכל עוף השמיים ולכל רומס על הארץ אשר בו נפש חיה, את כל ירק עשב לאכלה, ויהי כן. ויעלים את כל אשר עשה, והנה טוב מאוד. וירא בבוקר יום השישי, ויחולו השמיים והארץ וכל צבאם. ויחל אלוהים ביום השביעי מלאכתו אשר עשה, וישבות ביום השביעי מכל מלאכתו אשר עשה. ויברך אלוהים את יום השביעי ויקדש אותו, כי בשבת מכל מלאכתו אשר ברא אלוהים לעשות. אלה תולדות השמיים והארץ, ויהי בראם ביום עשות אדוני אלוהים ארץ ושמיים. וכל שיח השדה טרם יהיה בארץ, וכל עשב השדה טרם יצמח, כי לא המטיר אדוני אלוהים על הארץ, ואדם אין לעבוד את האדמה. ויעלה מן הארץ וישקע את כל פני האדמה. וייצר אדוני אלוהים את האדם עפר מן האדמה, ויפח ועפר נשמת חיים, וידם לנפש חיה. ויטע אדוני אלוהים גן עדן מקדם, וישם שם את האדם אשר יצר. ויצמח אדוני אלוהים מן האדמה כל עץ נחמד למראה, וטוב למאכל, ועץ החיה, ותוך הגן, ועץ הדעת טוב ורע. ונהר יוצא מעדן להשקות את הגן, ומשם ייפרד, והיה לארבע ראשים. שם אחד פישון, הוא הסובב את כל ארץ החבילה, אשר שם הזהב. זהב הארץ ההיא טוב, שם עבדולח ואבן השוהם. שם הנהר השני גיחון, הוא הסובב את כל ארץ כוש. ושם הנהר השלישי כדקל, הוא ההולך קדמת אשור. והנהר הרביעי הוא פרת. ויקח אדוני אלוהים את האדם, ויניחהו בגן עדן לעבדה ולשמרה. ויצב אדוני אלוהים על האדם לאמור, מכל עץ הגן אכול תאכל, ומעץ הדעת טוב ורע לא תאכל ממנו, כי ביום אכלך ממנו מות תמות. ויאמר אדוני אלוהים לא טוב להיות אדם לבדו, יעשה לו עזר כנגדו. וייצר אדוני אלוהים מן האדמה כל חיית השדה ואת כל עוף השמיים, ויבא אל האדם לראות מה יקרא לו, וכל אשר יקרא לו האדם נפש חיה הוא שמו. ויקרא אדם שמות לכל הבהמה ולעוף השמיים ולכל חיית השדה, ולאדם לא מצא עזר כנגדו. ויפל אדוני אלוהים תרדמה על האדם וישן, ויקח אחד מצלותיו ויסגור בשר תחתינה. ויבן אדוני אלוהים את הצלע אשר לקח מן האדם לאישה, ויביאה אל האדם. ויאמר האדם זאת עפר עצם מעצמי ובשר מבשרי, וזאת יקרא אישה, כי מאיש לוקחה זאת. על כן יעזב איש את אביו ואת אמו,
ודבק באשתו, והיו לבשר אחד, והיו שניהם ערומים, האדם ואשתו, ולא התבששו, והנחש היה ערום מכל חיית השדה, אשר עשה אדוני אלוהים, ויאמר אל האישה, אף כי אמר אלוהים, לא תאכלו מכל עץ הגן, ותאמר האישה אל הנחש, מפרי עץ הגן נאכל, ומפרי העץ אשר בתוך הגן אמר אלוהים, לא תאכלו ממנו, ולא תיגעו בו, פן תמותון. ויאמר הנחש אל האישה, לא מות תמותון, כי יודע אלוהים כי ביום אכלכם ממנו ונפקחו עיניכם, והייתם כאלוהים יודעי טוב ורע, ותרא האישה כי טוב העץ למאכל וכי תאוהו לעיניים, ונחמד העץ להשכיל, ותיקח מפריו ותאכל ותיתן גם לאישה עמה ויאכל, ותפקחנה עיני שניהם וידעו כי ערומים הם, ויתפרו עלי תאנה ויעשו להם חגורות. וישמעו את קול אדוני אלוהים מתהלך בגן לרוח היום, ויתחבא אדם ואשתו מפני אדוני אלוהים בתוך עץ הגן. ויקרא אדוני אלוהים אל אדם ויאמר לו, אייכה? ויאמר את קולך שמעתי בגן, וירא כי ירום אנוכי ויחווה. ויאמר מי הגיד לך כי ירום אתה? מן העץ אשר ציוויתיך לבלתי אכל ממנו אכלת. ויאמר אדם, האישה אשר נתת עמדי, היא נתנה לי מן העץ ואוכל. ויאמר אדוני אלוהים לאישה, מה זאת עשית? ותאמר האישה, הנחש השעני ואוכל. ויאמר אדוני אלוהים אל הנחש, כי עשית זאת ארור אתה מכל הבהמה ומכל חיית השדה, על גחונך תלך ועפר תאכל כל ימי חייך. ויבאשיל בינך ובין האישה ובין זרעך ובין זרעה, וישבך ראש ואתה תשפנו עקב. ולאישה אמר, ארבע אצלונך וירונך בעצב תרדי בנים, ולשך תשוחתך בו ימשול בך. ולאדם אמר, כי שמעת בקול אשתך ותאכל מן העץ אשר ציוויתיך לאמור, לא תאכל ממנו, ארורה האדמה ועבורך בצבון תאכלנה כל ימי חייך, וכוז ודרדר תצמית לך ואכלת את עשב השדה, בזת אפיך תאכל לחם עד שובך אל האדמה, כי ממנה לוקחת, כי עפר אתה ואל עפר תשוב. ויקרא אדם שם אשתו חווה, כי היא הייתה אם כל חי. ויעש אדם אלוהים לאדם ולאשתו כותנות אור וילבישם. ויאמר אדוני אלוהים, הן האדם היה אחד ממנו לדעת טוב ורע, ועתה פן ישלח ידו ולקח מן העץ החיים ואכל וחי לעולם. ושלחהו אדוני אלוהים מגן עדן לעבוד את האדם, את האדמה אשר לקח משם,
ויגרש את האדם, וישכן מקדם לגן עדן את הקירובים, ואת להט החרב המתהפכת, לשמור את דרך עץ החיים. ואדם ידע את חווה אשתו וטהר ותלד את קין, ותאמר קניתי איש את אדוני. ותאסף ללדת את אחיו, את הבל, ויהי הבל רועה צאן, וקין היה עובד אדמה. וימקץ ימים, ויבא קין מפרי האדמה מנחה לאדוני. והבל הביא גם הוא מבכורות צאנו ומכלביהן. וישע אדוני אל הבל ואל מנחתו, ואל קין ואל מנחתו לא שעה. וייחר לקין מאוד ויפלו פניו. ויאמר אדוני אל קין, למה חרה לך ולמה נפלו פניך? הלא אם תיטיב שאת, ואם לא תיטיב לפתח חטאת רובץ, ולך תשוקתו, ואתה תמשול בו. ויאמר קין אל הבל, אחי ויותם בשדה, ויקום קין אל הבל, אחי וירגהו. ויאמר אדוני אל קין, אי הבל אחיך, ויאמר לא ידעתי השומר אחי אנוכי. ויאמר מה עשית? כל דם דמי אחיך צועקים אליי מן האדמה, ואתה ארור אתה מן האדמה אשר פצתה את פיה לקחת את דמי אחיך מידיך. כי תעבוד את האדמה לא תוסף את כוחה לך, נע ונד תהיה בארץ. ויאמר קין אל אדוני, גדול עווני מנשוא, הן גירשת אותי היום מעל פני האדמה, ומפניך אסתר. והייתי נע ונד בארץ, והיה כל מוצאי יהרגני. ויאמר לו אדוני, לכן כל הורג קין שבעתיים יוקם. וישם אדוני לקין אות לבלתי הכות אותו כל מוצאו. ויצא קין מלפני אדוני, וישב בארץ נוד קדמת עדן. וידע קין את אשתו וטהר, ותלד את חנוך, ויבונה עיר, ויקרא שם העיר כשם בנו חנוך. ויוולד לחנוך את עירד, ועירד ילד את מיכאל, ומיכאל ילד את מתושאל, ומתושאל ילד את למך. ויקח לו למך שתי נשים, שם האחת עדה ושם השנית צילה. ותלד עדה את יבל, והוא היה אבי יושב אוהל ומקנה. ושם אחיו יובל, הוא היה אבי כל תופס כינור ועוגב. אצלה גם היא ילדה את תובל. קין לוטש כל חורש ונחושת וברזל, וכל תובת קין נעמה. ויאמר למך לנשיו עדה וצילה, שמע נא קולי נשי למך, האזנה אמרתי, כי ערקתי לפצעי, וילד לחבורתי. כי שבעתיים יוקם קין, ולמך 77. וידע אדם עוד את אשתו, ותלד בן, ותקרא את שמו שת, כי שת לי אלוהים זרע אחר תחת הבל, כי הרגו קין. ולשת גם הוא יולד בן, ויקרא את שמו אנוש, אז אוכל לקרוא בשם אדוני.
זה ספר תולדות אדם ביום ברו אלוהים אדם בדמות אלוהים עשה אותו זכר ונקבה אברהם ויברך אותם ויקרא את שמם אדם ביום היברם ויחי אדם 30 שנה וילד בדמותו כצלמו ויקרא את שמו שת ויהיו ימי אדם אחרי הולידו את שת 800 שנה וילד בנים ובנות ויהיו כל ימי אדם אשר חי 900 שנה ו30 שנה וימות ויחי שת 5 שנים ו100 שנה וילד את אנוש ויחי שת אחרי הולידו את אנוש 7 שנים ו800 שנה וילד בנים ובנות ויהיו כל ימי שת 12 שנה ו900 שנה וימות ויחי אנוש 90 שנה וילד את קינן ויחי אנוש אחרי הולדו את קינן 15 שנה ו800 שנה וילד בנים ובנות ויהיו כל ימי אנוש 5 שנים ו900 שנה וימות ויחי קינן 70 שנה וילד את מהללל ויחי קינן אחרי הולדו את מהללל 40 שנה ו800 שנה וילד בנים ובנות ויהיו כל ימי קינן 10 שנים ו900 שנה וימות ויחי מהללל 5 שנים ו60 שנה וילד את ירד ויחי מהללל אחרי הולידו את ירד 30 שנה ו800 שנה וילד בנים ובנות ויהיו כל ימי מהללל 95 שנה ו800 שנה וימות ויחי ירד 62 שנה ו100 שנה וילד את חנוך ויחי ירד אחרי הולידו את חנוך 800 שנה וילד בנים ובנות ויהיו כל ימי ירד 62 שנה ו900 שנה וימות ויחי חנוך 65 שנה וילד את מתושלח ויתהלך חנוך את האלוהים אחרי הולידו את מתושלח 300 שנה וילד בנים ובנות ויהיו כל ימי חנוך 65 שנה ו300 שנה ויתהלך חנוך את האלוהים ואיננו כי לקח אותו אלוהים וכי מתושלח 87 שנה ו100 שנה וילד את למך וכי מתושלח ילדו את למך 82 שנה ו700 שנה וילד בנים ובנות וכל ימי מתושלח 960 שנה ו900 שנה וימות ויחי למך 82 שנה ו100 שנה וילד בן ויקרא את שמו נוח לאמור זה ינחמנו ממעשינו ומצפון ידינו מן האדמה אשר אררה אדוני וכי למך אחרי הולידו את נוח 95 שנה ו500 שנה וילד בנים ובנות ויהי כל ימי למך 77 שנה ו700 שנה וימות ויהי נוח בן 500 שנה וילד נוח את שם את חם ואת יפת ויקח אל האדם לרוב על פני האדמה ובנות יולדו להם ויראו בני האלוהים את בנות האדם כי טובות הנה ויקחו להם נשים מכל אשר בחרו ויאמר אדוני
לדוד אנוכי, באדם לעולם בשגם הוא, בשר וימיו 120 שנה. הנפילים היו בארץ בימים ההם, וגם אחריכם, אשר באו בני אלוהים אל בנות האדם, וילדו להם המה הגיבורים, אשר מעולם אשר אנשי השם. ביאר אדוני כי רבה רעת האדם בארץ, בכל יצר מחשבות ליבו, רק רע כל היום. וינחם אדוני כי עשה את האדם בארץ, ויתעצב אל ליבו, ויאמר אדוני אמחה את האדם אשר בראתי מעל פני האדמה, מאדם עד בהמה, עד רמס ועד עוף השמיים, כי ניחמתי כי עשיתים, ונוח מצא חן בעיני אדוני. Я отойду на полминутки, мы продолжим. Мы будем читать недельную главу Ноах. В Ошана Раба ночью был урок. Слава Богу. Было немало людей во время урока. С полночи до 5:20 был урок. Чуть больше, чем полночь началось. Ну, больше 4,5 часа. Это было разделено на части. И Михаил, он снимал это, и он послал это, и Шаг поставил ролики на канал. Спасибо ему большое за помощь. Так что можно посмотреть эти уроки. Мы успели завершить тему, что Зоар говорит про благословение после еды, Беркат Амазон. Интересная тема. Окей, будем читать Ноах. אלה תולדות נוח, נוח איש צדיק תמים היה בדורותיו, את אלוהים התהלך נוח, וילד נוח 3 בנים, את שם, את חם ואת יפת, ותשחט הארץ לפני האלוהים, ותמלא הארץ חמס. וירא אלוהים את הארץ, והנה נשחטה, כי שחית כל בשר, את דרכו על הארץ. ויאמר אלוהים לנוח, קץ כל בשר בא לפניי, כי מלאה הארץ חמס מפניהם, והנני משחיתם את הארץ. עשה לך תיבת עצי גופר, קינים תעשה את התיבה, וכפרת אותה מבית ומחוץ בכופר, בזה אשר תעשה אותה. 300 אמה אורך התיבה, 50 אמה רוחבה, ו30 אמה קומתה. צוהר תעשה לתיבה, ואל אמה תכלנה, מלמעלה ופתח התיבה, בצידה תשים תחתיים שניים, ושלישים תעשה. ואני הנני מביא את המבול מים על הארץ לשחט כל בשר, אשר בו רוח חיים מתחת השמיים, כל אשר בארץ יגבה. וקימותי את בריתי איתך, ובאתי אל התיבה, אתה ובניך, אשתך ונשי בניך איתך, ומכל החי, מכל בשר, 2 מכל תביא אל התיבה להחיות איתך, זכר ונקבה יהיו.
מהעוף למינהו ומן הבהמה למינה, מכל רמס האדמה למינהו, שניים מכל יבואו אליך להחיות, ותקח לך מכל מאכל אשר יאכל, ואספת אליך, והיה לך ולהם לאוכלה. ויעש נוח ככל אשר ציווה אותו אלוהים, כן עשה. ויאמר אדוני לנוח, בוא אתה וכל ביתך אל התיבה, כי אותך ראיתי צדיק לפניי בדור הזה. מכל הבהמה הטהורה תיקח לך שבעה איש ואשתו, ומן הבהמה אשר לא טהורה היא, 2 איש ואשתו. גם מעוף השמיים 7, זכר ונקבה לחיות זרע על פני כל הארץ, כלימים עוד 7 אנוכי ממטיר על הארץ 40 יום ו40 לילה, ומחיתי את כל היקום אשר עשיתי מעל פני האדמה. ויעש נוח ככל אשר ציווהו אדוני, ונוח בן 600 שנה, והמבול היה מים על הארץ. Да. Мы сейчас в середине урока. Я с Божьей помощью на ближайшие дни подключу вас. ונוח בן 600 שנה, והמבול היה מים על הארץ. ויבוא נוח, секундочку, это здесь. Да. ויבוא נוח ובניו ואשתו ונשי בניו איתו אל התיבה מפני מי המבול, מן הבהמה הטהורה ומן הבהמה אשר איננה טהורה, ומן העוף וכל רמס על אדמה. 2 באו אל נוח אל התיבה, זכר ונקבה, כאשר ציווה אלוהים אל נוח. ויהי ל7 הימים ומהמבול היו על הארץ בשנת 600 שנה לחיי נוח, בחודש השני, ב17 יום לחודש. ביום הזה נפקעו כל מעיינות תהום רבה, וארובות השמיים נפתחו, ויהי הגשם על הארץ 40 יום ו40 לילה. בעצם היום הזה בא נוח בשם וחם ויפת, בני נוח ואשת נוח ו3 נשי בניו איתם אל התיבה, המה וכל החיה למינה, וכל הבהמה למינה, וכל הרמס על הארץ למינהו, וכל עוף למינהו, כל ציפור, כל כנף. ויבואו אל נוח אל התיבה 2 מכל הבשר אשר בו רוח החיים. ויבאים זכר ונקבה מכל בשר באו, כאשר ציווה אותו אלוהים, ויסגור אדוני בעדו. וימבול 40 יום על הארץ, וירבו המים, וישאו את התיבה, ותרום מעל הארץ, ויגברו המים, וירבו מאוד על הארץ, ותלך התיבה על פני המים. והמים גברו מאוד על הארץ, ויחוסו כל ההרים הגבוהים אשר תחת כל השמיים. 15 אמה מלמעלה גברו המים,
ויחוסו הערים, ויגבע כל בשר הרומס על הארץ בעוף ובבהמה, ובחיה ובכל השרץ, השרץ על הארץ, וכל האדם, כל אשר נשמת רוח חיים באפיו, מכל אשר בחרבה מתו, וימות וימח את כל היקום אשר על פני האדמה, מאדם עד בהמה, עד רמס ועד עוף השמיים, וימחו מן הארץ, וישאר אך נוח באשר איתו בתיבה, ויגברו המים על הארץ 50 יום ומעט יום, ויזכור אלוהים את נוח ואת כל החיה ואת כל הבהמה אשר איתו בתיבה, ויעבר אלוהים רוח על הארץ, וישוקו המים, ויסחרו מעיינות תהום וארובות השמיים, ויקלה הגשם מן השמיים, וישובו המים מעל הארץ הלוך ושוב, ויחסרו המים מקצה 50 ומעט יום, ותונח התיבה בחודש השביעי, ב17 יום לחודש, על הרי עררת, והמים היו הלוך וחסור, עד החודש העשירי, בעשירי באחד לחודש, נראו ראשי הערים, ומקץ 40 יום, ויפתח נוח את חלון התיבה אשר עשה, וישלח את העורב, יצא ושוב עד יבושת המים מעל הארץ, וישלח את היונה מאיתו, לראות הכל, הקלו המים מעל פני האדמה, ולא מצא יונה מנוח לכף רגלה, ותשוב אליו אל התיבה, כי מים על פני כל הארץ, וישלח ידו ויקחיה, ויביא אותה אליו אל התיבה, ויחל עוד 7 ימים אחרים, ויוסף שלח את היונה מן התיבה, ותבוא אליו היונה לעת ערב, והנה עלי זית טרף בפיה, וידע נוח כי כלו המים מעל הארץ. והחל עוד 7 ימים אחרים, וישלח את היונה, ולא יספה שוב אליו עוד. ויהי ב1,600 שנה, בראשון באחד לחודש, חרבו המים מעל הארץ, ויסר נוח את מכסה התיבה, וירא והנה חרבו פני האדמה, ובחודש השני ב27 יום לחודש, יבשה הארץ. ודבר אלוהים אל נוח לאמור, צא מן התיבה אתה ואשתך ובניך ונשי בניך איתך, כל החיה אשר איתך מכל בשר, בעוף ובבהמה, ובכל הרמס על הארץ, יצא איתך, ושרצו בארץ, ופרו ובהמו על הארץ. ויצא נוח ובניו ואשתו ונשי בניו איתו, כל החיה, כל הרמס וכל העוף, כל רומס על הארץ למשפחותיהם, יצאו מן התיבה. ויבן נוח מזבח לאדוני, ויקח מכל הבהמה הטהורה ומכל העוף הטהור, ויעל עולות במזבח. וירח אדוני את ריח הניחוח, ויאמר אדוני אל ליבו, לא אוסיף לקלל עוד את האדמה בעבור האדם, כי יצר לב האדם רע מנעוריו, ולא אוסיף עוד להכות את כל חי כאשר עשיתי
עוד כל ימי הארץ זרע וקציר וקור וחום וקיץ וחורף ויום ולילה לא ישבותו. ויברך אלוהים את נוח ואת בניו ויאמר להם פרו ורבו ומילאו את הארץ ומורכם וחיתכם יהיה על כל חיית הארץ ועל כל עוף השמיים בכל אשר תרמוס האדמה ובכל דגי הים. ואתכם ניתנו כל רמס אשר הוא חי לכם יהיה לאכלה כי ירק עשב נתתי לכם את כל אך בשר בנפשו דמו לא תאכלו ואך את דמכם לנפשותיכם ידרוש מיד כל חיה ידרשנו ומיד האדם מיד איש אחיו ידרוש את נפש האדם שפך דם האדם באדם דמו יישפך כי בצלם אלוהים עשה את האדם. ואתם פרו ורבו שרצו בארץ ורבו בה. ויאמר אלוהים אל נוח ואל בניו איתו לאמור ואני הנני מקים את בריתי איתכם ואת זרעכם אחריכם ואת כל נפש החיה אשר איתכם בעוף הבהמה ובכל חיית הארץ איתכם לכל יוצאי התיבה לכל חיית הארץ והקימותי את בריתי איתכם ולא יכרת כל בשר עוד מימי המבול ולא יהיה עוד מבול לשחט הארץ. ויאמר אלוהים זאת אות הברית אשר אני נותן ביני וביניכם ובין כל נפש חיה אשר איתכם לדורות עולם. את קשתי נתתי בענן והייתה לאות ברית ביני ובין הארץ והיה בענני ענן על הארץ ונראתה הקשת בענן. וזכרתי את בריתי אשר ביני וביניכם ובין כל נפש חיה וכל בשר ולא יהיה עוד המים למבול לשחט כל בשר. והייתה הקשת בענן וראיתיה לזכור ברית עולם בין אלוהים ובין כל נפש חיה וכל בשר אשר על הארץ. ויאמר אלוהים אל נוח זאת אות הברית אשר הקימותי ביני ובין כל בשר אשר על הארץ. ויהיו בני נוח היוצאים מן התיבה שם וחם ויפת וחם הוא אבי כנען. 3 אלה בני נוח ומאלה נפצה כל הארץ. ויחל נוח איש אדמה ואיתה כרם וישת מן היין וישכר ויתגל בתוך אוהלו. ויערכם אבי כנען את ערוות אביו ויגד לשני אחיו בחוץ ויקח שם ויפת את השמלה וישימו על שכם שניהם וילכו אחרונית ויכסו את ערוות אביהם ופניהם אחרונית וערוות אביהם לא ראו. ויקץ נוח מינו וידע את אשר עשה לו בנו הקטון. ויאמר ארור כנען עבד עבדים יהיה לאחיו. ויאמר ברוך אדוני אלוהי שם וכנען עבד למו. ויפת אלוהים ליפת וישכון באוהלי שם וכנען עבד למו. ויחי נוח אחר המבול 350 שנה. וכל ימי נוח 950 שנה וימות. ולתולדות בני נוח שם חם ויפת
ויוולדו להם בנים אחר המבול, בני יפת, גומר ומגוג, ומדי ויוון ותובל, ומשך ותירס. בני גומר, אשכנז וריפת, ותוגרמה, ובני יוון, אלישע ותרשיש, חיתים ודודנים. מאלה נפרדו איי הגויים בארצתם, איש ללשונו למשפחותם בגוייהם. ובני חם כוש ומצרים ופוט וכנען, ובני כוש סבא וחבילה, בסבתה ורמה, בסבתך, ובני רמה שבא ודדן. כוש ילד את נמרוד, הוא החל להיות גיבור בארץ, הוא היה גיבור ציד לפני אדוני, על כן יאמר כי נמרוד גיבור ציד לפני אדוני. ותירש את ממלכתו בבבל, וערך, ואכד, וקלנה בארץ שנער. מן הארץ ההיא יצא אשור, ויבן את נינווה, ואת רחובות עיר, ואת קלח, ואת רסן בין נינווה ובין קלח, היא העיר הגדולה. ומצרים ילדת לודים ואת ענמים, ואת להבים ואת נפתוחים, ואת פטרוסים ואת כסלוחים, אשר יצאו משם פלישתים ואת כפתורים. וכנען ילד את צידון, בכורו ואת חטא, ואת היבוסי ואת האמורי ואת הגרגשי, ואת החיבי ואת הערקי, ואת הסיני, ואת הרודי ואת הצמרי, ואת החמתי. ואחר נפוצו משפחות הכנעני, ויגבול הכנעני מצידון בואכה גררה עד עזה, בואכה סדומה ועמורה ואדמה וצבויים עד לשם. אלה בני חם למשפחותם ללשונותם, בארצותם בגוייהם, לשם יולד גם הוא אבי כל בני עבר, אחי יפת הגדול. בני שם אילם ואשור וארפחשד ולוד וארם. ובני ארם עוץ וחול וגתר ומש. ארפחשד ילד את שלח, ושלח ילד את עבר, ולעבר יולד שני בנים, שם אחד פלג, כי בימיו נפלגה הארץ, ושם אחיו יקטן. ויקטן ילד את אלמודד ואת שלף ואת חצר מוות ואת ירח ואת דורם ואת עוזל ואת דקלה ואת אובל ואת אבימאל ואת שווה ואת עופר ואת חגלה ואת יובב. כל אלה בני יקטן. וימושבם משם בואכה ספרה הר הקדם. אלה בני שם למשפחותם ללשונותם בארצותם לגוייהם. אלה משפחות בני נוח לתולדותם בגוייהם, ומאלה נפרדו הגויים בארץ אחר המבול. וכל הארץ שפה אחת ודברים אחדים, ויבנוסעם מקדם, וימצאו בקעה בארץ שנער, וישבו שם. ויאמר איש אל רעהו, אבה נלבנה לבנים ונשרפה ותהיה להם הלבנה לאבן, והחמר היה להם לחומר. ואמרו הבה נבנה לנו עיר ומגדל, וראשו בשמיים,
ונעשה לנו שם פן נפוץ על פני כל הארץ, וירד אדוני לראות את העיר ואת המגדל, אשר בנו בני האדם. ויאמר אדוני, הן עם אחד ושפה אחת לכולם, וזה האכילם לעשות, ועתה לא יבשר מהם כל אשר יזמו לעשות, אבה נרדה ונבלה, שם שפתם אשר לא ישמעו, איש שפת רעהו, ויפץ אדוני אותם משם על פני כל הארץ, ויגדלו לבנות העיר. על כן קרא שמה בבל, כי שם בלל אדוני שפת כל הארץ, ומשם יפצם אדוני על פני כל הארץ. אלה תולדות שם בן 100 שנה, וילדת ארפחשד 2 אחר המבול. ויחי שם אחרי הולידו את ארפחשד 500 שנה, וילד בנים ובנות, וארפחשד חי 35 שנה, וילד את שלח. ויחי ארפחשד אחרי הולידו את שלח 3 שנים ו400 שנה, וילד בנים ובנות, ושלח חי 30 שנה, וילד את עבר. ויחי שלח אחרי הולידו את עבר 3 שנים ו400 שנה, וילד בנים ובנות. ויחי עבר 34 שנה, וילד את פלג. ויחי עבר אחרי הולידו את פלג 30 שנה ו400 שנה, וילד בנים ובנות. ויחי פלג 30 שנה, וילד את רעו. ויחי פלג אחרי הולידו את רעו 9 שנים ו200 שנה, וילד בנים ובנות. ויחי רעו 32 שנה, וילד את סרוג. ויחי רעו אחרי הולידו את סרוג 7 שנים ו200 שנה, וילד בנים ובנות. ויחי סרוג 30 שנה, וילד את נחור. ויחי סרוג אחרי הולידו את נחור 200 שנה, וילד בנים ובנות. ויחי נחור 29 שנה, וילד את תרח. ויחי נחור אחרי הולידו את תרח 19 שנה ו100 שנה, וילד בנים ובנות. ויחי תרח 70 שנה, וילד את אברהם, את תרח ואת הרן. ואלה תולדות תרח. תרח הוליד את אברהם, את נחור ואת הרן, והרן הוליד את לוט. וימות הרן על פני תרח אביו בארץ מולדתו באור כסדים. ויקח אברהם ונחור להם נשים, שם אשת אברהם שרי, ושם אשת נחור מילכה. מילכה בת הרן, אבי מילכה, ואבי יסכה. ותהי שרי עקרה אינה ולד. ויקח תרח את אברהם בנו, ואת לוט בן הרן בן בנו, ואת שרי כלתו אשת אברהם בנו, ויצאו איתם מאור כסדים ללכת ארצה כנען. ויבואו עד חרן, וישבו שם. ויהיו ימי תרח 5 שנים ו200 шана, וימות תרח בחרан. Окей, мы прочитали недельную главу тоже. Желаю всем здоровой зимы, много успехов. Марина, позвони нам на полминуточки после урока. Спасибо большое. Спасибо. Всем здоровья, всем самое главное здоровье и успехов. Аминь.